שלום לכם, אנחנו שמחים לחזור אליכם עם הספינרים. שלום חברתי מוריה קור. שלום ידידי יובל קרני, מה יותר נס חנוכה בעיניך שעוד מעט יעלה בידו של נתניהו או שכבר עלה ברגלו של מסי? עלה ברגלו של מסי, זה היה נס אחד בתחילת השבוע. יקרה, אני לא יודע אם זה יקרה נס עם בנימין נתניהו, כי אנחנו יודעים שתמיד הוא מחכה עד הרגע האחרון. נס קטן אולי, תהיה בסוף ממשלה, יודיע שעלה בידו. ושלום על ישראל. טוב, בואו נתייחס לדברים הרגילים, בשעה הקרובה נהיה איתכם עם כל הקמפיינים, התרגילים, הדילים והמהלכים של הפוליטיקה שלנו, ובעיקר מה שקורה מאחורי הקלעים. טוב, אנחנו... בהתחלה בנוגע לבליץ החקיקה ולהיערכות לקראת השבעת הממשלה. איתנו בעניין הזה ברק סרי, יועץ תקשורת ומקורב לאריה דרי. שלום ברק. שלום, שלום, חג שמח. חג שמח, תגיד... מתי דיברת לאחרונה עם אריה דרי? דקה לפני שעליתי לשידור אצלכם, ממש דקה. זה גם הסיבה שעליתי באיחור. אוקיי. כן, כן. אז בוא, תגיד, מה אתה יכול לייעץ לאריה דרי ברמה היותר האסטרטגית, תקשורתית? אז זו מה אתה יכול לייעץ, מה אמרת לו ומה הוא אמר לך, בוא. לא, הוא לא דיבר איתי על חוק דרי, דיבר על דברים אחרים. על מה הוא דיבר? אז מה שביני ביני ובינו, אבל לא, לא על החוק הזה. אבל אם את רוצה לדעת מה הוא אמר על החוק, אז הוא אמר לי בשיחה קודמת, לי ולעוד כמה מקורבים, שהוא לא מבין את פשר ההתקפות. זאת אומרת, יש איזה, השתרשה איזה אמת, כביכול, שהוא הוליך שולל את בית המשפט. עכשיו, זו טענה מופרכת, זו טענה שקרית, מכיוון שה... לא הייתה בשום שלב של עסקת הטיעון, שום שלב שדרי מתחייב לא לחזור לחיים הפוליטיים או להפסיק להנהיג את ש"ס. הרי כל מה שהיה, זה היה באופן וולונטרי החליט במסגרת עסקת הטיעון, לפרוש מהכנסת כדי לחזור בכנסת הבאה, אף אחד לא ידע זה יהיה כל כך מהר. עכשיו, הוא בא ואומר טענה שתקשיבו ותגידו לי אם יש לכם תשובה עליה. אוקיי. הרי במסגרת עסקת הטיעון, אם הוא שט עליו קנס של 180 אלף שקל, אם הוא לא היה משלם את ה-180 אלף שקל, שאגב ניתן לו בכמה וכמה תשלומים, הייתה פרקליטות עצה רצה לבית המשפט, ואומרת, בצדק, הוא הפר את ההסכם, הוא היה צריך לשלם, ולא שילם. אם למשל, עוד דבר, הוא היה חלילה עובר עבירת מס נוספת, הייתה פרקליטות רצה לבית המשפט, ואומרת, הנה, הוא לא קיים את ההסכם, הפר את ההסכם. הוא רץ לרשות, ברשות ש"ס לכנסת לפני מספר חודשים, כולם ידעו מזה, אף אחד לא אתר, אף אחד לא פנה לבית משפט, כלומר, כל מי שראה את זה, הוא לא רץ במחשכים לכנסת, ידע שהוא רץ חזרה כדי להתמודד על מקום בכנסת ובממשלה. כן, הוא לא הסתיר את זה. אני עד רגע זה, רגע, לא ראיתי, הוא אומר, לא ראיתי עתירה אחת, אף אחד לא פנה, אף אחד לא טען, אף אחד לא אמר שום דבר. משמע, אז מה ההיגיון? ההיגיון הוא... שזה לא הפרה של ההסכם. אז רגע, ברק, בוא, אני אשאל אותך את זה אחרת, כי אתה גם יועץ תקשורת, אתה גם מקורב, אתה מלווה אותו, מכיר אותו הרבה מאוד שנים. אם זה כל כך מפריע לו, למה שלא יקום אריה דרי ויצא לתקשורת ויסביר את הדברים האלה? למה זה תמיד הכל כזה מאחורי הקלעים? שום דבר לא מאחורי הקלעים, בוא, תקשיב, יובל, אתה המון המון שנים בעסק. למה לא מאחורי הקלעים? מתי דרי דיבר עם הציבור פעם קודמת? אז אני אומר, קודם כל, הכל, שום דבר לא במחשכים, שאתה מעביר את החוק הזה ומציג אותו לכל הגורמים, מה כאן יכול להיות במחשכים? הכל בהיר ונהיר ועל השולחן. לגבי כן מתראיין, לא מתראיין, זו החלטה שלו. אגב, אני גם לא רואה את נתניהו מדבר לתקשורת מאז הבחירות, הוא מדבר לרשתות אמריקאיות, אני לא, לתחנות רדיו, אבל לא לתחנות ישראליות. זו הבחירה שלהם, אתה יודע, זו הבחירה שלהם. אבל אני אומר רוב, שום דבר כאן לא נעשה בהיחבא, אתה לא יכול. וכאמור, ברגע שהוא רץ לכנסת, וברגע שאף אחד לא עתר, כי לא היה על מה לעתור, מכיוון שהדברים האלה מעולם לא נאמרו. עכשיו אני אגיד לכם עוד דבר, לפני שתשאלו, הייתה איזו אמירה... אנחנו בינתיים לא מצליחים לשאול, אתה רק עונה. נשיא בית המשפט השלום, השופט הרץ, שמרבים לצטט את הקטע שהוא אמר. עכשיו, הקטע הזה... אתה שואל, לא ברור, לא ברור, כי הוא ממש מנותק מכל מה שסוכם עליו בעסקת הטיעון. כאמור,
הוא היה ברור גם לבית המשפט שהוא פורש מהכנסת וחוזר בכנסת הבאה. אוקיי, אבל יכול להיות שמה שמקפיץ את כולם זה דווקא המינוי הכפול של דרי, דווקא ההתעקשות הזאת להחזיק בשני תיקים משמעותיים, גם בבריאות. אני לא יודע אם אני מחדש לך, אני לא יודע אם אני מחדש לך. אני לא יודע אם אני מחדש לך, מוריה, גם בקדנציה האחרונה, שהייתה מ-2015 עד נדמה לי סוף 2019, הוא נסע בשני תיקים, גם בהתחלה תיק הכלכלה והמשרד לפיתוח הנגב והגליל, ולאחר מכן הוא עבר למשרד הפנים בינואר 2016, הוא היה גם שר הפנים, וגם השר לפיתוח הנגב והגליל. כן, אבל הקונסטלציה הזאת שפה זה לכתחילה, פה זה לכתחילה, ובממשלה שהיא כל כך גדולה גם ככה, כשהשאיפה הייתה לעשות משהו פחות מנופח, זה קיצוני, אתה מבין למה זה קצת עץ בבית? ומדובר ברק, רגע, ברק מדובר גם בשני תיקים מאוד מאוד כבדים, כמו הפנים וכמו הבריאות, זה לא פיתוח הנגב והגליל, בעוד הזה, אתה יודע. יפה, אז אני אענה לך. הוא מתכוון למנות שר במשרד הפנים. אגב, ויהיה גם שר במשרד החינוך, ואתה מכיר את זה גם בקדנציה של ליברמן. זאת אומרת, אתה אומר משהו עוד יותר גרוע. הוא מתכוון גם להחזיק בשני התיקים האלה, וגם למנות עוד מישהו. זאת אומרת, הרבה יותר הוצאות ציבוריות. לא כל כך גרוע, אמרתי לך. הממשלה הקודמת, לדעתי, פר חבר כנסת, לא הייתה פחות גדולה. אז מה שהוא מתכוון לעשות זה למנות שר במשרד הפנים. את משרד הפנים הוא מכיר לפני ולפנים. אני מבין, אתם יודעים כמובן שהוא היה שר הפנים בשנים האחרונות, ומתכוון לשמש כמעט במשרה מלאה שר הבריאות. אם אתם שואלים מה עושה דרי בימים האחרונים, הוא עוסק בענייני משרד הבריאות כבר עמוק עמוק עמוק, כולל המון המון פגישות עם המנכ״ל הנכנס, הישן חדש, משה בר סימן טוב, עם ראשי מערכת הבריאות. אז למה הוא מדבר, לא מוותר על משרד הפנים? למה הוא לא אומר, עזבו אתכם, אני רק שר הבריאות, ונותן למישהו אחר משס את הג'וב הזה? כי הוא רוצה להיות גם שר הפנים, והוא רוצה להיות גם שר הבריאות, ואת את המשקל העודף, את מרב המרץ, כן. הזמן והמוטיבציה והיכולות, הוא ישקיע במשרד הבריאות, ואני רוצה להגיד לכם מילה על משרד הבריאות. רגע, אבל בקצרה, כי אני רוצה להתקדם גם ברק. רגע, מילה. הוא יכול היה להיות, אתם יודעים, שר הביטחון, שר האוצר, אתה פרסמת את זה, שר האוצר. אנחנו לא יודעים, הוא יכול היה להיות שר. תיאורטית הוא יכול היה להיות. הוא יכול היה, בפגישה הראשונה, אחרי הבחירות, ביבי הציע לו הכל, איזה תיק שהוא רק יבחר, אוצר מלא, ביטחון מלא, הוא בחר ללכת למשרד אולי מהפחות אטרקטיביים, מהפחות מבוקשים, כמו משרד הבריאות. הזיכרונות של כולנו מתקופת הקורונה עדיין טריים, על המערכת המורעבת, שזקוקה כאן לשר חזק, פוליטי, שירעיף תקציבים, שינתק מהשליטה של האוצר, שייתן כאן, אתה יודע, סתם לסבר את האוזן, אתה יודע, הקדנציה ממוצעת במדינת ישראל היא 4-4.5 שנים. ב-4-4.5 שנים אוכלוסיית ישראל גדלה במיליון אנשים. כל זה נופל על אותה מערכת בריאות. ולכן, הוא כבר עם תוכניות ארוכות טווח. אני גם יכול להניח בזהירות, בשל עוצמתו והיכולות הרבות שלו בממשלה, שאתם תדברו עוד חצי שנה עם גורמים במשרד הבריאות, שהיא... יספרו לכם בשבח המהפכה של... אז רגע, בסדר, בוא נחכה לזה, אני רוצה אבל להתקדם ולשאול אותך ברק סרי. למה היה דחוף להעביר חוק פרסונלי, שנקרא חוק דרי, שהגיש אותו חבר הכנסת משה ארבל משס, לפני השבעת הממשלה, ולא אחרי השבעת הממשלה? הרי יועיל בטובו הרי דרי... זה לא עניין של... לא, השאלה אם הוא... זה לא עניין של חוסר אמון. לא, אני אגיד לך מה התזה שלי. שלא מאמינים, כן מאמינים, אין דבר. אני אגיד לך, יכול להיות שאין לו אמון פשוט שנתניהו היה מקיים את ההסכם אחרי השבעת הממשלה. אותם ראשי סיעות רוצים מהר שיעשו את זה עכשיו או לפני השבעה, כי הם לא סוכר נתניהו. אתה באמת נראה לך שנתניהו ירמה את אריה דרי, יעבוד עליו? לא, נתניהו לא רימה אף אחד מהשותפים שלו בעבר, אתה יודע. לא, זה סתם פרמה של דרי. יובל, עם 11 מנדטים, בקואליציה 64 מנדטים, בוא נגיד ככה, קצת קשה, שמה לעשות, קיום הממשלה תלוי גם בך, וחלק גדול תלוי גם בך, אז זה לא שיקול, זה שום דבר. הוא רצה להיכנס למשרדים כמו כולם, כמו כל השרים, ולגבי הצעת החוק, המחוקק קבע שהקלון של 7 שנים
יחול על מי שהורשע בנידון למאסר בפועל. החוק בפועל, החוק מדבר בתום ריצוי המאסר. אתה לא מרצה מאסר על תנאי, מכיוון שדרעי בעבירות המס הקלות שהיו לו נידון למאסר על תנאי, זה לא נכון להכיל עליו את אותם הגבלות של קלון שחל על מי שקיבל מאסר בפועל. ולכן התיקון, שמי שקיבל מאסר בפועל, שבע שעות... אנחנו חייבים לסיים, אבל גם מוריה וגם אני מאוד מאוד סקרנים לדעת לגבי הקריירה העתידית שלך. ראינו שער שלם של מקומון באשדוד. ואנחנו עוקבים אחרי המקומון האשדוד. בוודאי. נותן כתבה על זה שאתה אולי שוקל או מתמודד או מתכוון על להתמודד על ראשות עיריית אשדוד. זו בהחלט אופציה. לרוץ לראשות עיריית אשדוד. פשוט מוריה שכנה שלך, אז היא דואג. כן, אני שכנה שלך בניר גלים. איפה? בניר גלים. אתה תהיה גלים מוציאה. בעניינים. ניר גלים זה בית יצור משובח לעיתונאים. קלמן ליבסקית במקור, ליאל קייזר, מוריה. תקשיב, זה מושב איכותי שככה הוציא מכל, אתה יודע, לכל ענפי הארץ, גם לתקשורת. אז תזכור את השכנה שלך. עוד אין החלטה, אבל השכנה שלי, איך אומרים, כמובן. אז אנחנו... ברק סרי, יועץ תקשורת, תודה רבה לך. תודה. תודה לכם וחג שמח. חג שמח. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לפאנל היועצים שלנו, ונגיד שלום לאיציק אלרוב, יועץ תקשורת ואסטרטגיה, וגם לאפריים דוד, יועץ תקשורת ואסטרטגיה. תודה רבה לשניכם שהצטרפתם אלינו. חנוכה שמח. ואנחנו איזה חגם של הכהנים, אז בואו נתחיל באופיר כץ, אחד הכהנים היותר מפורסמים בכנסת. אנחנו סופרים את הציבור, אנחנו סופרים את העם. כל מה שאתם מנסים לייצר, הביקורת הצבועה שלכם, אנחנו לא סופרים אתכם יותר. זהו, נגמר העידן הזה. אנחנו שלחו אותנו למשול, וזה מה שנעשה. הפסקנו לספור אתכם, לא סופרים אתכם יותר, נגמר. אנחנו נעבוד רק לפי מה שהציבור שלנו שלח אותנו. כשהיית באופוזיציה, אני ספרתי אותך. אנחנו נעשה ונלך לפי מה שהציבור שלח אותנו. זה יהיה המצפן היחיד שלנו. אפרים דוד, אתה היועץ התקשורת של חבר הכנסת אופיר כץ. אתה אומר לו להשמיט את המשפטים האלה מהנאום שלו במליאת הכנסת? אני חושב שמה שהוא אומר זה מה שהציבור שלו רוצה לשמוע. ואם אני דובר שלו, אני אומר לו, לך תגיד את זה בצורה יותר חריפה. למה? כי אנחנו אחרי שנה וחצי שבהם, גם בדיבורים, אבל לא רק, במעשים, האופוזיציה המיועדת לא ספרה, מבחינתה האופוזיציה לא הייתה קיימת. אבל אתה יודע שכשאני מסתכלת ושומעת את אופיר כץ ואת מירב בן ארי, מירב יותר אמינה מאופיר. זה שאתה אומר שזה מה שהבוחרים רוצים לשמוע... זה עניין כבר סובייקטיבי. לא, תראה, זה שזה מה שהבוחרים רוצים לשמוע, אני מסכימה איתך לחלוטין. אבל מבחינת האמינות, כשמישהו אומר, אני לא סופר אותך, אני מרגישה בסאבטקסט שהוא סופר. תראי, אני עוקב אחרי הוועדות בימים האלה, קשה שלא. ואני חושב שאמרתי את זה גם פה, המקסימום שהקואליציה מיועדת, קשה כל הזמן עם הקואליציה אופוזיציה, צריך שיכריז שזה ונסיים זה, אבל המקסימום שהקואליציה המיועדת מתייחסת לאופוזיציה לא מתקרב למינימום שהאופוזיציה התייחסה אליה. אבל זה קצת למשוך בצמות. לא, מתייחסים אליהם הרבה יותר בכבוד ממה שהפעם שעברה. אני הייתי אז רק בספסלים האחוריים וראיתי איך זורקים משם חקים בלי להניד עפעף. אגב, מהכנסת זה נראה לי היה לראשונה בתולדותיה. מיקי לוי יוציא ח"כים בקריאה ראשונה. ככה, אמר, עכשיו תצא. הם לא ספרו אותם במלוא מובן המילה. והתיקון הוא להתנהג אותו דבר? לא, אני אומר, קודם כל אני חושב שצריך להתנהג מול האופוזיציה הזו בכוח. זאת אומרת, אני לא חושב שצריך להיות פה עכשיו סופר ממלכתיים. לא, אנחנו לא בעידן הזה של צריך להיות סופר ממלכתיים, צריך להתנהג בכוח, כי צריך להביא את התוצאות. מה ששנו עליך תעשה לך. לא, זה לא הכל נמצא שם. צריך להתנהג בכוח, אבל עדיין בתוך המגבלות הנורמליות. אני מסתכל על הוועדות, אני לא חושב ששלמה קרעי מתקרב לאיך שהתנהגו הצד השני, הוא מתנהג הרבה יותר ממלכתי. אז איציק אלרוב אומר, אפרים, שעם כל הביקורת והציטוטים החריפים האלה, הם מתנהגים אליהם אפילו הרבה יותר טוב ממה שהקואליציה היוצאת מתנהגת לאופוזיציה. אני חושב שהמשחק כאן הוא בשני רבדים ושניכם צודקים, כי בסופו של דבר שאנחנו רואים את אופיר כץ, הוא מדבר אל פלח אוכלוסייה מצומצם. זה בעצם נקרא להם הביביסטים יותר, הפקודים של מפלגת הליכוד, והוא בעצם בא ורוצה למצוא חן בעיניהם, ולא סתם, לא רק שה...
הקטע הזה לא דלף דרך ערוץ הכנסת שאנחנו נמצאים בו כרגע, אלא הוא לקח בעצמו והעלה את זה עם המילים הללו ברשתות החברתיות שלו. זאת אומרת, הוא בא לומר לבוחרים שלו, תראו איך אני נותן להם בשיניים, תראו איך אני מכניס להם אצבע בעין. אממה, לצידו של אופיר כץ, יש את ראש הממשלה המיועד, בנימין נתניהו, שהוא כן רוצה לשדר איזשהו רשת של ממלכתיות, רוצה להרגיע את הציבור. האינטרס שלו הוא, אגב, לאו דווקא אינטרס לאומי, הוא גם אינטרס בינלאומי. אז זה משרת את נתניהו? את נתניהו זה לחלוטין לא משרת, ולא בכדי אנחנו רואים את נתניהו לא מתראיין לערוץ 12 ו-13, אלא הולך לארצות הברית ומתראיין שם. הוא בעצם רוצה לשדר לעולם, כי זה הדבר שהרבה יותר מטריד אותו, שהממשלה הנוכחית, למרות בן גביר ולמרות סמוטריץ', שהוא הממשלה שאתם הכרתם במשך עשור כשאני שלטתי, ואני אוכל בעצם לשמור על אותה הרשת של ממלכתיות. ועכשיו נתניהו צריך בעצם לקפוץ בין הסעיפים הללו. פעם אחת רואים את בן גביר, רואים את אופיר כץ, רואים את הרטוריקה הלוחמנית הזאת אל מול הרשת הממלכתית שנתניהו מנסה לשוות לקואליציה החדשה שלו. אז רגע, אז אפרים, כשהוא אומר שזה לא משרת את נתניהו, יכול להיות שאתה אומר, הנה, זה משרת את אופיר כץ, אבל בריאה כללית, זה עושה נזק, כי הרי נתניהו לא רוצה עכשיו את התדמית של מי שמוביל ממשלה מאוד קיצונית. תראה, לנתניהו יש מטרה אחת, ולאופיר כץ ושאר חברי הקיוד יש מטרה שונה. נתניהו צריך להיבחר בפריימריז מול עצמו, אוקיי? כן, אבל נתניהו סוחב את כל החקיקה על גבו, הוא הכניס אותם לכנסת. קודם כל, זה אין ספק. אבל מה שמעניין פה... תראה, שנייה, איציק, דודי אמסלם, כן? מגיע למקום מאוד מאוד גבוה בפריימריז של הליכוד. לא בזכות החוקים שהוא חוקק, לא בזכות הרבה דברים אחרים שהוא עשה. בזכות הרטוריקה. בזכות זה שהוא ישב במליאת הכנסת, והראה את הפרצוף של מיקי לוי לבוחרים שלו, אוקיי? איך הוא התייחס אליו? כשמיקי לוי אומר לדודי אמסלם מזלזל בו, מבחינת הציבור של דודי אמסלם, הוא מזלזל בציבור שלו. ולכן, הדרך הזו היא לא... אבל אפרים, פה זה דבר באיזשהו מקום מטריד גם ברמה הלאומית, ואני אסביר. הרי כשיש פריימריז, אנחנו מקבלים את זה שחלק מחוקי המשחק, עכשיו אתם נוקטים ברטוריקה יותר לוחמנית, בבולטות יותר תקשורתית, אבל מהרגע שנגמרים הפריימריז והזמן שלכם כרגע לשלוט ולנהל את המדינה הזאת בצורה רצינית, הציבור, גם הציבור שבחר בכם, מצפה להרשת ממלכתיות. וברגע שהפריימריז הופכים להיות המצב הקבוע לאורך 4 שנים, וזה דבר שבסופו של דבר לא מוביל לאחדות בעם אלא לכיתוב יותר גדול. הייתי משתכנע שפריימריז זה דבר גרוע, אבל אני רואה איך מיכל שיר מתנהגת ואני אומר, אוקיי, יכול להיות שזה לא בהכרח החלופה הכי גרועה. בוא נתקדם מעניין לעניין. באותו עניין, בואו נראה מה יואב קיש אמר השבוע, וזה גם רוכב על אותו גל של סוג של חוסר ממלכתיות. לא יכול להיות שבמוצאי שבת, ואני לא מדבר על אתמול, אני מדבר על לפני שבוע, יוצאת כל תדרוכים מהייעוץ המשפטי לממשלה, אנחנו מתנגדים לחקיקה. אפילו הנוסח עוד לא קיבל פי בכנסת, ואני לא טועה שנאמר בצורה מפורשת שהיועצת המשפטית לממשלה מתנגדת. על מה? אנחנו באמצע חקיקה. היא בכלל יודעת למה היא מתנגדת? כך מתנהל ייעוץ משפטי לממשלה, שלא מבין במה הוא עוסק אפילו. בעיניי, זה כוונה פוליטית, אין לי הסבר אחר, ואני אשמח שהיועצת המשפטית לממשלה תסביר או תוציא הבהרה מדוע שבוע לפני שראינו נוסח, היא כבר החליטה להתנגד. זה גם לא משרת את נתניהו? אני חושב שלא סתם ראינו שכל מה שקשור בנוגע לחקיקה שנתניהו רוצה לקדם, דרך מערכת המשפט, הוא הצליח להכניע את השותפים שלו אפילו על פסקת ההתגברות. הרי כל הצרכות בליל הניצחון היה, העם דורש משילות. משילות, לא רצו שום דבר, רצו משילות. ובא נתניהו ואומר לגפני, ואומר לדרי, ואומר לסמוטריץ', תרגיעו רגע את הנושא של ההתגברות. עכשיו, מצד שני, יש פה עניין ספציפי מול היועצת המשפטית לממשלה, לייצר פה איזשהו דמון. יש פה כרגע איזושהי מערכת של הייעוץ המשפטי לממשלה שבעצם בא לתקוף אותנו. הרי אנחנו יודעים שבקדנציה של נתניהו, האויב הגדול, הדמון הגדול היה התקשורת. עכשיו זאת מערכת המשפט. אבל מה נפקמינה בסופו של דבר, עם כולם מצד אחד מייצרים הד גדול וכעס גדול על היועמ"שית ועל מערכת המשפט, אם בסופו של דבר בהסכם הקואליציוני זה לא מופיע. זה לא מופיע. בדיוק, זה הסיפור שכרגע... אז איך זה התחיל בכל ענות גדולה, וזה מסתיים בכל ענות חמישה ויותר? זה בדיוק אותו דבר מה שדיברנו מקודם עם אפרים, כי יש פה כרגע
הלך רוח של החקים שרוצים לדבר אל הבוחרים הצרים לצורך העניין של המתפקדים שלהם ובעצם להיות מתלהמים סביבם מולם אל מול הציבור הרחב שנתניהו רוצה להרגיע. אגב, אנחנו מסתכלים גם לדעתי אחת הבעיות הגדולות עם הסיפור של הייעוץ המשפטי, אנחנו רואים גם את בן גביר שמיועד להיות שר, מה הוא בא ואומר להם? אתם אמורים לייעץ לי, אחרי הם חושבים שזה יועץ פוליטי שאומרים לו תקשיב כל השטיקים קשרים, התפקיד של הייעוץ המשפטי זה לא לייעץ לך איך לגנוב סוסים, זה לומר לך מה מותר ומה אסור? בא היועץ המשפטי לממשלה, היועץ המשפטי, ואומר, את זה אסור לך לעשות, והם לא מקבלים את זה, יכול להיות שהבעיה כאן היא בכלל עצם השם הזה, ייעוץ משפטי, ולא... מדבר פה, איציק, על מה שמותר, ומה שעושה רושם בעצם על הבוחרים. כשהבוחרים רואים שהדבר הכי גדול שהבטיחו לפני הבחירות לא מתקיים בהסכם הקואליציוני, תכף אחרי הבחירות, הם לא יעברו לפריימריז של מפלגה אחרת? אני חייב להגיד קודם כל מילה אחת על היועץ, על הייעוץ המשפטי, שאמרת שהופכים אותו לדמון. מי שהופך את היועץ המשפטי לדמון זה הוא עצמו, היועצת המשפטית, משום ש... וגם מנדלבליט לפני כן היה דמון. רגע, רגע, אבל בוא, אני שאלתי אותך משהו אחר. רגע, רק שנייה. שהבוחרים רואים שמצד אחד הופכים אותו לדמון, ובסופו של דבר הם לא מקיימים את זה, כלומר זה ספין. אני אענה על זה, אני רק אומר... איך זה משפיע על הבוחרים, הספין הזה? אני אענה על זה, אני רק כל, ואיך שמתחלפת ממשלה פתאום הכל. לא, לא שראה להם הכל, לא שראה להם הכל, לפעמים. 99.9, אוקיי, תמצא לי עכשיו איזה סעיף קטן, אנחנו יודעים שאת הרוב היא ישרה להם, כוללת לבנון כל הרבה דברים אחרים. עזוב את היום משהו, מה שהליכוד יכול לשנות, הליכוד בוחר לא לשנות. האם זה משפיע על הבוחרים כשהם מבינים שמדובר היה בספין? קודם כל, הממשלה עוד לא התחילה, אני חושב שפסקת ההתגברות תעבור. אני חושב שפסקת ההתגברות תעבור, לא בגלל נתניהו, למרות נתניהו. נתניהו לא רוצה לעשות שום דבר משמעותי. אני מסכים עם איציק, נתניהו דבר ראשון שהוא אמר אחרי שהוא ניצח, זה תרגיעו, הוא לא בן אדם של מהפכות, אבל יש לו שם את סמוטריץ', את בן גביר, עזבי את הבוחרים, הבוחרים לא זזו, אבל עזבי אותם, שימי אותם בצד. יש בתוך הקואליציה את בן גביר, את סמוטריץ', גם את החרדים, וכל הגורמים האלה הללו אמרו שהם לא יסכימו להתנהל בתוך הממשלה בלי פסקת התגברות. אבל הממשלה תהיה בלי פסקת התגברות. אבל לא כל מה שכתוב בהסכם הקואליציוני עובר, אוקיי? וגם לא מה שלא כתוב. אגב, מוריה, בעניין הזה אני מסכים שזה לא בהסכם הקואליציוני וזה יעבור. עכשיו, חברים, רוצה להעלות את השאלה הטעונה הבאה. האם התקשורת הישראלית שמאלנית, או שזה מיתוס של פעם? בואו נראה קטע. מותר לכם? אתם עושים את זה? איזה מהשמאל? אני כבר לא יכולה ללכת לאולפנים. כל האולפנים זה שופרות שלכם. אני שמח שאמרתי את זה. אי אפשר. אפילו את החוק הזה, אין עיתונאי אחד שאומר שיש בעיה. אני אגיד לך למה אני שמח שאמרתי את זה. כי סוף סוף הזכרתי למספר אנשי תקשורת שיש אופוזיציה בישראל וצריך שיהיה לה גם זכויות. אז אם הצלחתי בזה, עשיתי דבר גדול. תגיד לי תוכנית אחת שבה היא נציג של ביבי. חוץ מהערוץ הוא ערוץ שלכם. נכון, צריך לאזן. חמישה-שישה שמאלנים נציג מהימין, איזון חבל על הזמן. אפרופו איזונים ובלמים. מה שאומרת אפרים, מה שאומרת מרב בן ארי, שהתקשורת כבר לא שמאלנית, זה בטוח, אבל שאין משוואה, זאת אומרת, בין תקשורת, נגיד, שמאשימים אותה כשמאלנית, לבין תקשורת ימנית שכולה מגויסת למען נתניהו. קודם כל, מה זה תקשורת, אוקיי? אנחנו עכשיו יושבים בגוף תקשורת, אני יכול להבחין האם הוא שמאל או ימין? אני חושב שצריך לשאול את השאלה האחרת, האם רוב אנשי התקשורת הם אנשי שמאל או אנשי ימין, אוקיי? אני חושב שרוב אנשי התקשורת, לא רוב, חלק גדול מהם, אוקיי? ודאי מאלה ששידרו לנו בעשרות השנים האחרונות, הם מזוהים במידה כזו או אחרת עם שמאל, אוקיי? אבל זה השתנה כבר, לא? שנייה. כשאני רואה היום חדשות 12, ואני רואה שבפאנל שלם יושבים אנשים, ומבין כתבי ופרשני חדשות 12, היחיד שם שמבטא עמדות ימין, כמעט היחיד שם, זה עמית סגל, אוקיי? אז אני מניח שרוב, ואני שומע את הדעות של האחרים. לא, אבל גם את אמיר איבגי לצורך העניין. תראה, אני אומר, מבין כתבי ופרשני חדשות 12, מבין האנשים שמחר לא יהיו בפאנל, אלא ישדרו לי כתבה ממה שקורה בכנסת, אוקיי? יש לזה השפעה, כי מעבר להביע דעה, תלוי איך אני מגיש לך את המילה. אז מה קוראים למרב בן ארי להתבטא באופן הזה? זה אחת הרעות החולות שנוצרו בארבע שנים האחרונות, ואני פשוט... זה מייצר לי גירודים בגב כשאני שומע את הדבר הזה. תגדיר את הרעה החולה שאתה מדבר עליה. כי התפקיד של התקשורת הוא בעצם לשמור על אובייקטיביות ולייצג לנו את המצב נוכחה איכשהו. ורק בארבע השנים ועכשיו האחרונות נוצר מצב, התקשורת נוצר לא אובייקטיבית? מצב שאומרים לכל כתב, הלנו אתה עם לצרנו. אבל בשני הצדדים. האם אתה איתנו? האם אתה משרת אותנו? הרי מה אמרה גלית דיסטל אטבריאן בוועדה בכנסת? היא בעצם באה ואמרה,
אני רוצה לדעת האם אתה משרת את הליכוד או שאתה לא משרת את הליכוד. עכשיו, התפקיד של התקשורת הוא לא לשרת צד פוליטי, וברגע שאנחנו באים ואומרים, לא, אין כזה דבר אובייקטיבי. זה הרבה, בעבר זה היה בצורה הרבה יותר נונשלנטית. אתה פעם לא ידעת מה הדעה התקשורת של חיים יביא? רוב הציבור, את יודעת מה? היום הצורת התבטאות של כתבים מימין היא הרבה יותר ברוטלית ואגרסיבית אל מול חיים יבין שכביכול היה הצד השמאלי של המפה, והיית יכולה לקחת, את יודעת, את יכולה לקחת את האמירות השמאלניות שלו, הארדקור, את יכולה לספור אותם על אצבעות של שתי כפות ידיים, אל מול אין ספור אמירות של עיתונאים שכביכול הם אובייקטיביים, אבל הם לגמרי... אמרתם שכביכול אובייקטיביים, אמרתם טלי גוטליב, בואו נראה את הקטע הבא, אי אפשר לשים משפט. בבקשה. נתניהו צריך לבדוק מי הם היועצים שלו, להיזהר בהם זהירות יתרה. יועצים ששמים את עצמם לפני מי שהם מייעצים לו, זה יועצים לא טובים. מי שמקיף את נתניהו, הם אינם נבחרי ציבור, אני לא מדברת איתם, בכל הרצינות אין לי שום עניין איתם. טוב, זאת איתה לי גוטליב שיצא נגד צחי ברוורמן ויועצים בלשכת נתניהו, שנאלצו לעבור כולם בדיקות פוליגרף כדי... זה תלי גוטליב האמיצה יצוין, כי אין הרבה, אין הרבה שמייזים לצאת... זה קצת יצא משליטה לדעתי האירוע, גם נתניהו לא כל כך סס ממה שקורה כאן. אני חייבת להגיד שאני מתפעלת מתלי גוטליב, כי לצאת נגד הלשכה הצמודה של ביבי, לא זוכרת שמישהו ועוד מהמתחילים מעיז לעשות את זה. אמנם בזכות משפצת אישה היא קודמה קצת יותר, אבל עדיין בזכות עצמה היא הגיעה למקום נכבד מאוד בפריימריז, ככה שהיא לא משוריינת, או תגידי מישהי שחייבת למערכת יותר מדי. מה היא תרוויח מזה אנחנו לא נדע. אני חושב שכרגע מה שהיא עושה זה היא מציבה סוג של מציא מלב, אגב, שהיא תוקפת את היועצים של נתניהו, אגב, רטוריקה שהשתמשו בה בן גביר ודומיו במסע ומתן שלא תקפו את נתניהו, אלא את יועצי נתניהו. אני שואלת יועצי נתניהו, היא מתכוונת לנתניהו, אבל אם היא מבינה שהיא מתכוונת לנתניהו, היא מכוונת לדעתי לנתניהו, רק נוח לה להגיד יועצי נתניהו, וזה גם נכון לה להגיד יועצי נתניהו, לא הייתי אומר לה להגיד נתניהו בשום צורה. הדבר המדהים הוא בפוליגרף שפורסם אתמול, זה שאם כל לשכת נתניהו נבדקה ויצאה דוברת אמת, והדבר עדיין הודלף, השאלה היא האם נתניהו הוא המדליף הראשי. או שעד כמה אנחנו סומכים על פוליגרף, אתה יודע. אגב, ואני לא סתם אומר את זה, כי לנתניהו יש הרבה פעמים עניין לייצר סדר יום על ידי הדלפות, הרבה פעמים זה אינטרס שלו לייצר את ההדלפות האלה כביכול למעל הגב שלו, הם לפעמים נראים כפוגעים בו, אבל זה מייצר סדר יום, זה מסיט את השיח התקשורתי למקומות שטובים לו אל מול מקומות אלטרנטיביים שהתקשורת, אגב, הממשלה האחרונה, לא ידעה לעשות בזה שימוש, ואני אסביר, הרי לצורך העניין, כשפתאום מתחילים לפתוח מהדורות בעליות מחירים, זה לא טוב לממשלה. היא נתפסת... איזו מהן? לא, כל ממשלה, כל ממשלה. זה לא טוב לממשלה. ולכן, האינטרס של מי שעומד בראש הממשלה, בעצם להסיט את השיח הציבורי למקום אחר. ברגע שאתה מייצר רכילות על פיסטוקים וגלידות, פתאום מתעסקים ברכילות הזאת, ואז כל העם תופס צד. אז מי שתפר לשר נתניהו את החמגשיות, זה הבעל שלה. אורייט. חברים, נסיים כאן, הגענו לסוף. תודה רבה לכם, אפרים דוד. ואפרים דוד. תודה רבה לכם. טוב, אנחנו הגענו לפינתנו האהובה, מפוצצים את הספינים, ונתחיל עם הציבור, עם הספין שלי, הספין התורן. כתב צבאי לשעבר בגלי צהל, יועץ תקשורת של אחד מבחירי הליכוד, צייץ, כן, צחי דבוש, גילוי נאות חברנו, חברי, צייץ פוסטים של חיילים שמשרתים בדובר צהל, פוסטים שהם העלו במסגרת הפרופיל האישי שלהם, שבו הם הביאו, לא תאמיני, דעות שמאלניות. אומייגאד. עכשיו, ואז הנה, אנחנו רואים את הציטוט, את הפוסט של שאלת צחי, את הציוט של צחי דבוש נגד אותם חיילים. מפה התחילה איזושהי שערת רשת שחרגה מכל פרופורציה אפשרית, על זה שהעמידו חייל בחברון, שביטא דעות פוליטיות בעד איתמר בן גביר וכו' וכו', ותקף שם פעילי שמאל שבאו למחות בחברון. תקף פעילי שמאל, בואו. כן, עשו השוואה בין הפוסטים האישיים שנכתבו בפרופילים שלהם, לבין התנהגות ברוטלית של חייל שתקף פעילים. וגילו שהענישה כלפי החייל בחברון הייתה חמורה מאשר הענישה כלפי הדוצניקים שנמצאים בתל אביב. למה זה ספין א', אותו חייל בחברון שנשפט לעשרה ימי מאסר, מחבוש,
שאגב, באופן אישי, אני גם חושב שזה היה עונש חמור מדי בעניין הזה, אבל בלי קשר, הוא נשפט בגלל, לא רק בגלל האמירות הבוטות שלו, אלא גם בגלל שהוא אשם בתקיפת פעילים. זאת אומרת, רואים בסרטונים במפורש איך עוצרים את אותו חייל שרצה לתקוף פעילי שמאל. ולכן, להשוות מקרה כזה של אלימות פיזית ואלימות מילולית, מול פוסטים שאלו חיילים בדובר צהל, בפייסבוק הפרטי שלהם, שגם, אגב, אם הם היו קצת יותר חכמים ולא צודקים ולא צריכים לכתוב את זה, תשב בסלון בבית. אז הם לא היו חכמים. אבל להשוות, גם היו לא בסדר. נכון, אבל להשוות בין המקרה הזה לבין המקרה הזה, זה ההשוואה הכי מופרכת שיכולה להיות. וואו, אוקיי. אובג'קשן. לא מסכימה, אבל סבבה. אבל סבבה. אני, הספין הכי, הכי עכשווי בעיניי, זה המסמוס של חקיקת חוק הגיוס. ודאי שמת לב, קרנוש, שחוק הגיוס, כולנו חיכינו שכבר הממשלה החדשה תתייחס לסוגיה הזאת במסגרת ההסכמים הקואליציונים, והתבשרנו הבוקר שבסוף אמרו שגם את זה ידחו לאחרי כינון הממשלה. האם אתה חושב שבאמת מישהו יתעסק עם חוק הגיוס אחרי שכבר תקום ממשלה, או שיש פה עוד איזה יד רוחצת יד, יד מגייסת יד, וגם זה יתמסמס? קודם כל אני לא יודע, כי בסוף חוק הגיוס, את יודעת, לחרדים יש אינטרס שיהיה איזשהו חוק. כי אם לא יהיה חוק, כל בן 18, לא משנה אם אתה חרדי, לומד בישיבה או לומד בחדר, או לא משנה מה שזה לא יהיה, הוא יהיה מחויב בגיוס. לכן הם יצטרכו בכל זאת להעביר איזשהו חוק. כן, נכון, אבל כשיש שעדיין, כל פעם כל מיני תקנות שעה ועוד מכסות וככה, מאז החטא הקדמון של בן גוריון שאמר, טוב, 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 קחו 300 גיוס, ואז בגין אמר, אני חייב ממשלה, קחו עוד מאות מכסות, ובסופו של דבר, הדבר הכי נוח זה לא להתעסק עם זה. כשאני לא מתעסקת עם סוגיה ולא נדרשת אליה, זאת ההפקרות הכי גדולה שיש. עכשיו, אגב, אני שמעתי של, שבחסות ההפקרות הזאת, אגב, אני שמעתי שלחרדים יש עכשיו תוכנית אחרת, במקום חוק גיוס, עשו חוק לימודי תורה. והחוק הזה בעצם יקבע את מעמדו של לומד התורה, כי מי שלא יהיה חייב לשרת בצבא, ובעצם יעשו ככה מין חוק עוקף, חוק גיוס. מי שבאמת נדפק מהסיפור הזה, זה הנוער החרדי, שהיה הכי טוב בשבילו להתגייס ולצאת ולרכוש מקצוע ולהפוך לחברה קצת יותר יצרנית, כי הם מספיק חכמים ומספיק מוכשרים כדי לעשות את זה. אנחנו ממשיכים לנושא הבא. קדימה. הגענו לפינתנו הנערצת, בארץ ובעולם, פייק ציטוט. בפינה הזאת נציג לכם כבכל שבוע כמה ציטוטים וציוצים מעניינים של הפוליטיקאים שלנו, שבהם, איך לומר, נפלו שגיאות עובדתיות. שלום לנדב גלאון ממיזם בודקים בטוויטר. שלום לכם. מה נשמע? בסדר גמור, גם השבוע הפוליטיקאים שלנו לא מאכזבים, וכפי שמיד נראה, גם הפייקים והטעויות הם אינם נחלתו של מחנה פוליטי אחד. אוקיי, בואו נתחיל עם ראש האופוזיציה המיועד. לא, לא, לא. ראש הממשלה היוצא וראש האופוזיציה המיועד, יאיר לפיד, הנה. לקואליציה הנכנסת יש סיסמה חדשה, תקפצו לנו. אני לא יודע אם אתם עוקבים אחרי זה. חברי כנסת, שרים לעתיד, כמובן, השופרות בתקשורת, ברשתות. חברת הכנסת גוטליב, כולם רצים עם זה. חברת הכנסת גוטליב, אני מבקש, אנא תאפשרו לראש הממשלה לדבר. כל צעקה מוכיחה את מה שאני אומר. בטוויטר, אשטג, תקפצו לנו, באינסטגרם, תקפצו לנו בסטורי. זה מה שהממשלה החדשה אומרת לאזרחי ישראל. זו הסיסמה שלהם, זו הגישה שלהם, שנקפוץ להם. טוב, במלודי יהיה כיאיר לפיד? ראש הממשלה, יאיר לפיד, כמו שהגדיר אותו יריב לוין. ראש הממשלה יאיר לפיד, לעוד כמה ימים כנראה. האמת שהנאום הזה כלל רצף של אי-דיוקים, אנחנו נתחיל מה, תקפצו לנו, צריך לומר, מי שצוטט, נתפס, משתמש בביטוי הזה, תקפצו לנו, הוא לא חבר בקואליציה המיועדת, הוא אדם שהוא פעיל מפלגת יהדות התורה, חבר בוועדת הבחירות המרכזית מטעמה, קוראים לו אברהם יוסטמן, אף אחד מחברי הכנסת של הנה התיעוד, אף אחד מחברי הכנסת ומחברי הקואליציה המיועדת לא השתמש בביטוי הזה. מעבר לזה, כמו שאמרתי, הנאום של לפיד כלל גם עוד שני אי-דיוקים, הדבר הזה נבדק. הכל בתוך נאום אחד. הכל בתוך נאום אחד. אני נותן קרדיט ל, מה שיוסטמן רצה לומר פה זה בעצם, לא אכפת לנו שיש מלא תקצוב לחרדים, ושיש ביקורת על כך, בגלל שאנחנו זוכרים שנתתם מלא כסף גם לערבים, נכון? זה הסאבטקסט? משהו כזה. חוץ או יותר, הוא התכוון לזה, הוא נפנף את הביקורת בצמד המילים הלא פוליטיקלי קורקט הללו. סבבה.
נחזור רגע ללפיד. קודם כל, לפיד טען שיש השטג בטוויטר, תקפצו לנו, אז את זה בדק ינון מגל ומצא שלא נולד השטג כזה לאחר אותה אמירה של יוסטמן, אין כזה בטוויטר. Okay. זה דיוק אחד. והדיוק, בדעתי לא פחות מטריד, הוא שלפיד טען שחצי מהשרים המיועדים, שימו לב, לא שולחים את ילדיהם לצבא. עכשיו, אנחנו בדקנו גם את האמירה הזאת, ובכל חישוב מחמיר ככל שיהיה ביחס לשרים המיועדים, אנחנו יודעים על פי פרסומים שהליכוד צפויים לקבל 16 שרים, הציונות הדתית, סדר גודל של שתי המפלגות, יחד עם עוצמה יהודית, סדר גודל של 4-5, בניקוי יהדות התורה ושס, בכל מקרה, זה לא מתכנס למספרים האלה. נדב, בוא נתקדם גם לסרטון הבא שלנו. של נתניהו. שהפעם מדובר בראש הממשלה המיועד, בנימין נתניהו, רגע, עדיין יושב ראש האופוזיציה. בוא נראה. בראיון ברשת אל ערבייה, הנה. I opened 11 police stations in Arab communities in Israel in that decade, between 2010 and 2020, at the request of the Arab community. You know how many we had before? One. So I increased it by tenfold, both for security, for the ability for youngsters. I want every young Arab boy or Arab girl in Israel to have the same opportunities to partake in the remarkable success story that is Israel. טוב, נדב ככה בקצרה. הוא צריך להגיש סרטונים באנגלית קלה לנוער. זה בזבוז נוראי שהוא ראש ממשלה. מאיפה האנגלית שלי? זה טעות. היא נתניהו. וואו, אוקיי, כן, יאללה. מה הדיוקים של ביבי? תריץ, כן, קדימה. טוב, קודם כל, ברוב הדברים הוא מדייק, רק בדבר אחד הוא מאוד לא מדייק, שהייתה רק תחנה אחת לפני 2010. הוא אכן הקים המון תחנות משטרה ביישובים הערביים, וטענתו תרם לעלייה בביטחון האישי, אבל רק שלפני 2010 ספרנו לא מעט תחנות שכבר היו קיימות, שהוקמו על ידי ממשלות קודמות, ברעת, בנצרת, בטייבה, בשורה של יישובים, אנחנו יודעים גם באום אל פחם שהייתה תחנה. Okay. לכן נתניהו לא מאוד מדייק. לא מאוד מדייק, יאללה, זו הגדרה יפה. כן. אמרת נתניהו במשטרה, אמרת בן גביר וקרדי, בואו נראה את הסינק הבא. מי שוועדה כותבת עליו שהוא נכשל, מי שוועדה סילקה אותו, סילקה אותו מלהיות מפכ"ל, הייתי מצפה לקצת יותר צניעות, קצת יותר ענווה, קצת יותר פחות להיות נחרץ, אבל אין מה לעשות, הצניעות היא מכם והלאה. אנחנו מתייחסים לאמירה של בן גביר, למפכ"ל משה קרדי, על ועדת זיילר. לפי בן גביר, ועדת זיילר... כאילו המליצה להדיח אותו מהתפקיד. המליצה להדיח אותו. אז אנחנו בדקנו גם את זה, ומסתבר שאומנם ראש הוועדה, שופט זיילר, אכן המליץ להדיח את המפכ"ל, אבל הוא היה בדעת מיעוט, ובסופו של דבר הוועדה קבעה שהוא יכול לסיים את הכהונה שלו, רק שלא יהיה ניתן להאריך אותה בשנה נוספת. לבסוף מה שקרה זה שקרדי פרש בעקבות ביקורת ציבורית, אבל הוא לא אולץ על ידי הוועדה לסיים את כהונתו, כפי שטען בן גביר, ובמקרה הזה גם הוא לא מאוד מדייק. טוב, אנחנו נסיים עם ה... כן. לא מאוד מדייק. בוא נסיים עם... טלי גוטליב. לא טלי גוטליב, לא, רם בן ברק. רם בן... אוקיי. כן. גם טלי גוטליב, צדקת, מוריה, למה אני ככה... תקשיב, טלי גוטליב, יש לי... זו לא פינה בלי טלי גוטליב. יש לי משיכה חזקה מאוד לטלי גוטליב. זה לא נשמע טוב, קדימה. נשמע מצוין. בואו נראה את... סיקוף. דבר איתנו על טלי גוטליב. מה הסיפור עם טלי גוטליב, נדב? טוב, טלי גוטליב התראיינה אצל אמנון לוי באחד הערוצים המתחרים, ערוץ 13, ושם היא פשוט העלילה על היועמ"שית המכהנת בערב מיארה, שהיא זו שגרמה למה שטענתה נחשב לעינוי דין כלפי דרי, מריחה של הזמן שבמהלכו התנהלה נגדו חקירה ובהמשך ההליך המשפטי. רק העובדות הן שכל הדברים האלה קרו טרם תקופתה, מהפתיחת החקירה ועד הסדר הטיעון, זה היה תחת כהונתו של היועץ הקודם מנדלבליט. היא לא סגרה את התיק, היא לא פתחה את התיק, היא לא הייתה קשורה לתיק, וזה פשוט פייק ניוז במובן הקלאסי של המילה. אין דרך אחרת. זה פשוט לא קשור אליה. אנחנו הכי אוהבים את הקלאסיקה הזאת. ולסיום סיומת, רם בן ברק. מה קורה איתו? לא יהיה אחר כך. איזה חוק?
לחייב מפלגות המהוות אלטרנטיבה שלטונית לקיים פריימריז. איזה מקום אתה בפריימריז? זאת אומרת, מפלגות מעל 18 חברי כנסת. יום אחרי הפריימריז. הליכוד לקח 30 שנה לעשות פריימריז, ויש עתיד לקח 10 שנים לעשות פריימריז. אז אתה תתמוך בחוק שלי. בוודאי. כן, אדם, משפט קצר לסיום על רם בן ברק. יכול להיות שלליכוד באמת לקח 30 שנה לעשות פריימריז, אבל היו פריימריז ביש עתיד ולא שמענו עליהם? ספרו לי, אתם פוליטיים. אני לא שמעתי על פריימריז, וגם לא שמעתי, לא רק שלא שמעתי על פריימריז, גם אם יהיו פריימריז, לא שמעתי מי מתמודד. מול יאיר לפיד. אז רם בן ברק, כנראה מתמודד מול יאיר לפיד. הוא אמר שהתמודד, אבל אחרי 24 שניות בערך לקח לו זמן, חזר בו. כן. אבל אולי זה יחזור. הוא גם אמר שהיו פריימריז. נכון. נדב גלאון. תודה רבה לך שהיית איתנו, תמשיך לעקוב. מהמיזם בודקים באינטרנט, תודה. תודה לכם. טוב. נעים להכיר, והיום אנחנו שמחים לארח כאן את תילה ניסן פרידמן, היועצת של השר מתן כהנה, מהמחנה הממלכתי, שלום מילה. אהלן, שלום יובל, שלום מורי. אז אתם... כמה זמן לקח לך להתרגל לזה שהוא מהמחנה הממלכתי? התחלתי איתו כשהוא היה ימינה? נכון. ואז נכון. התחלתי בעצם עם נפתלי בנט כשהוא היה ימינה. נכון, צריך לומר שאת ליווית גם את נפתלי בנט, נכון. עוד לפני מתן כהנה. נכון. אז באמת עבר זמן בתור ימינה. היה לי בהתחלה כל מיני חריקות, מחנה דמוקרטי, זה, אבל ממלכתי, גם הפוני ממלכתי בסוף עשיתי, וזה התקבע. אנחנו המחנה הממלכתי. אז בימים אלה את עוברת בעצם מהקואליציה לאופוזיציה. נכון. זה מבאס? מבאס. כן? מבאס ממש. למה? בטח. מה, איך זה משפיע? קודם כל, העבודה באופוזיציה היא, מה לעשות, הרבה פחות מאתגרת, אתם בטח יודעים, לא כל כך זוהרת. אבל יותר קלה, לא? לא, אני גרה בנתניה, ויש לי שעתיים פקקים לכל צד עד הכנסת, אז אני לא בטוחה עד כמה זה קל לי. אוקיי. אבל בסוף כשאתה חלק מקואליציה, ובטח כשאתה עובד עם שר, בלשכת שר, יש לך יכולות ממשיות לקדם פרויקטים מאוד מאוד חשובים שאתה מאמין בהם. יש לך את היכולת, המשאבים, את התקציבים, את הסי בלהגיד מה כן ומה לא. ועכשיו באופוזיציה אתה בעיקר מצביע על ההסתייגויות מהבוקר עם 4 כוסות קפה, וזה בעיקר מה שאתה עושה. איזה סי יש ליועצת? המון. קודם כל זה נורא תלוי, אני מניחה, בדמות, בפרסונה שאת עובדת איתה. מתן כהנה הוא בן אדם שבהחלט זכיתי לעבוד איתו, זכיתי ואני זוכה כל יום, כי בסוף הוא בן אדם שמאפשר, וששומע אותך, ושומע אותך באמת. הוא בא לקדם את המדיניות שלו, אבל כיועצים תמיד היה לנו הרבה מה להגיד והרבה מה לקדם, והבאנו גם דברים שהם חשובים שלנו, מהבית, מהמטען האישי שלנו, וקיבלנו את כל הגיבוי, עיין ערך כל העניין המסורתי. השדה המסורתי, הארגונים המסורתיים, זה משהו שקידמתי מאוד בשנה האחרונה במשרד השירותי דת, וזה משהו שלגמרי הגיע ממני, ומתן זרם ונתן לי את כל ה... כל הכוחות. אילה, בואי נדבר על אירוע יוצא דופן מבחינתכם. פרסם פוסט בפייסבוק וסיפרת על ההחלטה לאפשר לצוות המקור מערוץ 13 ללוות את מתן כהנה מהרגע שנכנס לתפקידו כשר הדתות. את אומרת שם שלא ידעתם איך זה, כמובן, לאן זה יגיע, איך זה יתגלגל וכו'. לקחתם פה סוג של אימור. אז קודם כל, יצא כתבה והיו שם כל מיני ניואנסים מאוד מאוד מעניינים, בעיקר על הדינמיקה ועל ה... קושי שלו מול הציבור הדתי מהציונות הדתית. ודבר שני שאני רוצה לשאול אותך, תספרי גם על זה, ודבר שני שאני רוצה לשאול אותך זה באמת על ההחלטה הזאת לצרף צוות תקשורת, בעצם מהרגע שנכנס לתפקידו, האם יש בזה סיכונים, האם יש בזה בעיות? אז אולי נתחיל מזה באמת. קודם כל, אני לא חושבת שזה מתאים לכל אחד. לא כל שר ולא כל חק יכול להיחשף ברגעים באמת מאוד אישיים ומאוד של קצה. כשאתה יודע לצפות מראש את התגובות של הבן אדם שאתה עובד איתו, ואתה יודע גם לסמוך עליו, זאת אומרת, אם מתן אני די יודעת שיהיו אפס תקלות. זאת אומרת, להגיע איתו באמת למצבי קצה, שאת אומרת, וואי אלוהים, אני צריכה לדבר אחר כך עם האורך כדי שלא יכניס את זה, זה באמת כמעט אפסי. למה, לא היו דברים שאחר כך אמרת, רגע, זה אוף דה רקורד? היו דברים. זה לא לצילום, זה לא לצילום? אני יכולה להגיד לך שהיו דברים אפילו שאני אמרתי, ולא רציתי שיהיו בסרט, כי בסוף אני בן אדם פרטי, זאת אומרת, לא נבחרתי כי יש את ציבור, לא צריכה לתת דין, וגם אני קצת חוששת אולי, ולא כל כך רוצה לקבל את התגובות האלה. אבל מתן יש לו קטע שגם אם הוא אומר דברים שהם לא פוליטיקלי קורקט, אחר כך אומר, יאללה, מחפת לי, זה אני וזהו, שיוכלו את זה? קודם כל, זה הוא, ואפשר לראות את זה בסרט, זה סרט ארוך מאוד של 40 דקות, הוא מאוד אותנטי.
מאוד קשה שלא להתאהב במתן כהנה כאדם, כי הוא דמות באמת מאוד חננית ומאוד יפה ועוברת מסך נהדר, וגם ברגעים שהם מאוד מאוד קשים, כמו נפילה של חוק פתאום, או מאבקים בפנים קואליציונים, הייתה לנו קואליציה מאוד מורכבת ולא קלה, אפשר לראות איך מתן בצורה שקולה ואחראית, וגם אופטימית, וגם עם חיוך, גם כשכל העולם קורס, יש שם סצנה אחת שהממשלה נפלה, ונפתלי מודיע למתן לפני הנפילה שלה, ואני התחלתי לפקוץ, זאת אומרת, אני הרגשתי באמת קריסה של היקום כולו, ומתן יושב ושורק ירדן הארזי, ואני אומרת לו, מתן, כל היקום קורס בחוץ, ואתה יושב פה ושורק, והוא אומר, אני קול, וזה נכון, זה הבן אדם. יש קטע בסרט שבו מתן כהנה מגיע לאיזשהו אירוע, ואחד הרבנים מהציונות הדתית, ברלי, כן, מתן ברלי. כן, מתן ברלי מסרב ללחוץ את ידו, ואחר כך תופסים אותך שאת באה ואת אומרת לו, איזה אפס, איזה אפס. טוב, קודם כל זה באמת היה ב... זה רגע שהצטערת אגב שנכנס לסרט בסוף? זה הקטע, כן, כן, כן. על זה מאוד התלבטתי, אם זה מה שאני רוצה... אבל זה מה שחשבת, ואולי... זה מה שחשבתי באותו רגע, כן, אני לגמרי גם עומדת מאחורי זה. זאת אומרת, היו הרבה רגעים כאלה, אני יכולה להגיד, זה לא רגע... יכול להיות שאם את לא היית העוזרת האישית של מתן כהנה, את בעצמך לא היית רוצה ללחוץ לו את היד? או האיש שלך לא היה רוצה ללחוץ לו את היד, או המשפחה שלך לא הייתה רוצה ללחוץ לו את היד? קודם כל יכול להיות, אני בסוף נתניהתית, יש לי את הקהילה שלי, את הבית כנסת שלי, זאת אומרת, אני שומעת בתוך מי אני יושבת, מקבלת את התגובות מכל כיוון, גם כולם יודעים שאני מאוד מזוהה, גם עם נפתלי בנט וגם עם מתן כהנה, ורואים בי כתובת לבוא ולכוון עליי את החצים, מכירה אותם היטב, אבל... זה קשה ברמה התקשורתית? להתנהל זה קשה ברמה התקשורתית, אבל אני גם מאמינה שיועץ תקשורת לא באמת יכול לדברר חק אם אתה לא מחובר אליו בכל נימי נפשך. זאת אומרת, אני היום אין לי שום מטרה כזאת לדברר חק אחר, והיו לי גם הצעות שונות ומשונות. אני לא אעשה את זה, כי בסוף אם אני לא מאמינה בבן אדם בצורה מלאה, אז אני גם לא אלך ויעבוד איתו. אני חייבת את הזיהוי המוחלט הזה. וגם כששמעתי את הרוחות, והרוחות צערו מאוד בשנה הזאת, בסדר, אנחנו התמודדנו עם באמת ביקורת מאוד מאוד קשה, גם מבית, מהציבור שלנו. אבל בסוף, כמי שמכירה גם את נפתלי בנט וגם את מתן כהנה, מקרוב מאוד ומאמינה בהם מאוד, יכולתי להמשיך ולדברר אותם, ואני בהחלט מאמינה בכל צעד שהם עשו בשנה החולפת. למה לא עברת למישהו אחר באמת? כן, זה עשה לך בלגן, זה עשה לך בלגן לא נורמלי, שירתי. אני מעדיפה לעזוב את הפוליטיקה בכלל, ולא להיות פה, למרות שאני מאוד אוהבת את הבניין הקדוש הזה, אבל לא לדבר עם מישהו אחר. יכול להיות אבל שנפתלי בנט ומתן כהנה לצורך העניין נכשלו, בין יותר בגלל הסברה, בגלל להעביר את המסרים נכון בתקשורת. קודם כל, חד משמעית נכשלנו. אני חושבת שאם ההסברה היא הייתה אחרת, אז אולי לא היינו במקום הזה. אבל היו הרבה שיקולים, ובין השאר גם לא רצינו להכניס אצבעות בעיניים לצד השני שמרכיב את הקואליציה הזאת, והכל היה גם ככה מאוד עדין. מה זה הצד השני שמרכיב את הקואליציה? הצד השני, היו איתנו מפלגות שהן מפלגות שמאל בתוך הקואליציה, ובסוף אם אתה תלך ותנפנף בהישגים ימניים, אז זה כמובן יביא את התגובת נגד, ולא זאת את המטרה של הקמת הממשלה הזאת. אני מזכירה לכם, הקמנו ממשלה אחרי 4 מערכות בחירות שנתניהו לא צריך להרכיב פה ממשלה, והיה צריך גם לשמור על הקואליציה הזאת, ואת המחיר, ללא ספק, חברי ימינה שילמו את המחיר הגבוה ביותר לדעתי, בהרכבה של הממשלה הזו. וגם הילה כנראה. כן, את שילמת את המחיר. שילמה מחיר. הסיפורים האלה של הבית כנסת, ש... אמרו לאנשים לא להכניס אותם, אתכם לצורך העניין לבית הכנסת להתפלל, זה משהו שגם את חווית? כן, אני חושבת שאני לא רוצה לנקוב בשמות, אבל פוליטיקאים צריכים להבין שלמילים שלהם יש משמעות גדולה מאוד. וכשעומד ראש מפלגה ואומר, קורא ברדיו לזה שאנשי ימינה צריכים, לא צריכים להיכנס לבית כנסת, בעצם קורא להחרמה שלנו. נכון? סמוטריץ'. נכון, וקורא בעצם להחרמה שלנו, יש לזה אפקט. אז זה לא שבאו מתפללים ואמרו, בצלאל אמר, אז את תרגישי עכשיו לא בנוח, אבל אני בהחלט הרגשתי לא בנוח. והיו הרבה רגעים בשנה הזאת, אני העדפתי לא ללכת לבית כנסת בשנה הזאת, העדפתי להתפלל מתחת לפוך. בבקשה. לאורך השנה, יש משמעות... בית הכנסת בנתניה לשמור מושב בפרשת לא, עכשיו זה בסדר, הם ניצחו. הם ניצחו עכשיו, היה קידוש, הגישו לי חמוצים. יפה. בסדר. הגישו לך חמוצים, זה קצת נוסף דניות לילה שבת. תודה רבה, אילה ניסן פרידמן. תודה בהצלחה. עכשיו לאירוע הכי גדול של השבוע בעולם וגם בארץ, גמר המונדיאל. רגע, גם מבחינתך ראית? זה הדבר הכי הזוי בעולם, אני ראיתי, ובגלל שהייתי עוד בדרך בפקקים ההזויים מהעבודה הביתה, כשהיה את הגמר, אני שמעתי ברדיו
המשחק, זו תחתית, זה שפל, שפל שלא קרה לי מעודי. אז אנחנו רוצים לעסוק בסוגיה שהסעירה את חובבי הספורט אחרי המשחק, וגם את הפמיניסטיות, והכוונה כמובן לגלימה שהולבשה על מסי לפני הענקת הגביע. שלום לדוקטור מיכל יערי, מומחית למדינות המפרץ ולמדינות הערביות מאוניברסיטת בן גוריון והאוניברסיטה הפתוחה. שלום מיכל. הלאה, מה נשמע? ברוך השם, תשמעי, אנחנו, כשאני לפחות ראיתי את זה, נזכרתי בכל מיני תקסים חבדניקים, שבהם הבן אדם מגיע להדליק נר חנוכה, דוחפים עליו איזה כיפה או איזה ציצית. זה היה האסוציאציה שלי כששמו את הגלימה על מסי. זה אותו דבר? אני חושבת שזה נן אישו לחלוטין, אני באמת לא מבינה למה מתעסקים עם זה, מה עשו? נתנו לו, באמת, כאילו, יודעת, זה כמו שיש בסעודיה, כשנשיא מגיע לביקור, אם גם מעריכים, זאת אומרת, אם יש לו קשרים טובים עם בית המלוכה, אז נותנים לו לרקוד את ריקוד החרבות, ואם בתחילת המדינה הייתה מגיעה אישות בחירה, אז היו נותנים לו לרקוד הורה, מה הביג דיל בזה? אז שמו לו את הדבר הזה, אני באמת... לא מצליחה להבין. אבל את יודעת, לפעמים, אני לא יודעת אם זה עד כדי כך, כי תשמעי, יש קלות, למשל, שחושבות המון על השמלה ועל הכתפיים שיהיה להם בחופה, ובשנייה האחרונה, אם מגיע איזה רב לקדש את הזוג, הוא אומר, שימו עליה משהו, ויוצא בסוף שכל התמונות חופה שלה הם עם איזה סמרטוט עליהם. זה די פדיחה, וזה בסוף מה שקרה למסי, בסוף התמונות הגדולות שלו מהגמר, הוא לובש איזה חווה שחורה לא שלו. אני ממש מצטערת, אבל לא הצליחו לשכנע אותי שיש בזה איזשהו עניין. אז מה? מה הסיפור? מה? לא היו עוד תמונות אחרות? אני לא מצליחה להבין את השערוריה סביב הדבר הזה. ודרך אגב, זה עוד כבוד למדינה שבה נערך המונדיאל. מה הביג דיל? מה כל כך הסיפור הגדול בזה? אז את יודעת מה, מיכל... לא נקשרת כן, לכל הבלגן, מצטערת. כן, אז מיכל, את יודעת מה, דווקא... את אומרת, נון אישו, הסיפור הזה, אז אנחנו שאלנו כאן בחשבון הטוויטר של ערוץ הכנסת כבר אתמול, שעשינו סקר בין הגולשים שלנו, והתוצאות די מתאימות גם למה שאת אומרת, פחות או יותר, בוא נראה. מה דעתך על הגלימה של מסי? סבבה, דווקא מתאימה לו 14%, ביזיון לא עולם 42%, אבל בעיקר, למי אכפת, העיקר שזכה 43%. זאת אומרת, באמת, רוב הציבור בהחלט חושב שלא לוקח את זה יותר מדי קשה או בצינות. אבל אני רוצה באמת לשאול אתכם, אם מסי היה קלה חשופת כתף בחופתה, והיה מגיע רב וזורק עליה איזה סמפינג, היינו גם מגיבים ככה, שזה נון אישי? אבל מה זה משנה? זה לא המקרה. למה זה חשוב? למה אתם עסקים בזה כל כך הרבה? זה מעניין אותי, אני שואלת אותך באמת מה... אני חייבת להגיד שלי באופן אישי אין שום עניין בזה. אני חושבת שהמונדיאל הזה נערך בקטר, זה אחד הסמלים התרבותיים של המדינה הזאת. שמו עליו את הדבר הזה, באותה מידה גם יכלו לתת לו מונדיאל מוזהב בתור מתנה. מה? למה אנחנו מדברים על זה? לא, לא, אבל מיכל, זה לא כפייה דתית, אבל מיכל? אני באמת שואלת. אני אפילו לא מצליחה להבין את הגרעין לטיעון שזאת כפייה דתית, אז, עד כדי כך. כן, אז מיכל, עזבי אותנו רגע כרגע באולפן. אנחנו בעיקר שואלים בעקבות הביקורת הבינלאומית, זה לא אנחנו כאן בישראל, עזבי אותנו. גם בעולם ראו בזה איזשהו מסר אולי בעייתי, אני לא יודע. והשאלה באמת, אם מבחינת הקטרים יש לזה ערך שהם רצו, את יודעת, להטות את מסי בגלימה כזאת. קטר ערכה את המונדיאל, קטר זכתה לכבוד מאוד גדול בגלל שהיא מערכת את המונדיאל. זאת חלק מהתצוגה הכוללת של המונדיאל, כמו שהיא בנתה את סטדיונים בצורה של אוהל, ככה בסוף המונדיאל היא שמה עליו את הדבר הזה, כי זה סמל תרבותי, זה כל הסיפור. עכשיו, הניסיון של העולם או של גופים כאלה ואחרים או של אנשים פרטיים לבקר את זה, אני חושבת שהיה הרבה יותר חשוב לראות את הקולות האלה מבקרים את העובדה שקטר זכתה לערכת המונדיאל ותוקפים את קטר לזכויות האדם, ובעיקר עוקבים אחרי זכויות האדם לאחר סיום המונדיאל. זה אישיו, זה דבר שצריך לקחת בחשבון כשאנחנו מדברים על היחס המערבי או בכלל היחס של העולם כלפי קטר. האם לקטר צריכה להיות הזכות לארח אירועי ספורט גדולים כמו המונדיאל גם בעתיד? זאת השאלה הרצינית. האם שמו עליו את הדבר הזה או לא? מה זה חשוב בכלל? מה זה משנה? ומה זה הדבר הזה? מה זאת הגלימה הזאת? תספרי לנו משהו על הגלימה הזאת. גלימה שהיא בעצם, היא גלימה שהיא חשובה, היא גלימה שהיא סמל סטטוס, היא גלימה ששמים אותה בעצם באירועים חשובים. את יכולה לראות גם את מוחמד בן סלמן, ראש העצר הסעודי, עוטה אותה בכל הביקורים החשובים שלו, בכל מיני ראיונות פומביים. זה פריט לבוש, זה הכל. באותה מידה גם, שוב, יכלו לתת לו סמלי תרבות אחרים של המדינה הזו. אני חושבת שיש בזה אפילו משהו נחמד. ככה העולם נחשף לתרבות שהוא לא מכיר אותה בדרך כלל. בכלל, דרך אגב, ראינו במהלך המונדיאל הזה תופעה נורא, עוד פעם, אפשר לבקר אותה ואפשר שלא.
תופעה של אוהדים מערביים, נוצרים, עוטים על עצמם גלביות, כחלק מההזדהות שלהם עם המקום שבו הם נמצאים, כי זה איזשהו סמל תרבותי. זה הכל, זה כל מה שהיה שם. אני לגמרי לא מצליחה להבין את הדיון סביב הדבר הזה. אז בעצם את אומרת שכל סמל דתי של כל מדינה שילבישו בכפייה על אדם אחר, זה בסדר. למה בכפייה? מה כל כך נורא? לא שאלו את מסי. הוא לא בחר בזה. הוא לא יכול גם היה להתנגד. אני מציעה ש... עוד פעם, אני אמרתי את עמדתי, אני לא מצליחה לראות איך אפשר לפתח מזה דיון. אני לא חושבת שיש בזה איזשהו משהו מהותי. אני לא רואה את זה כפייה דתית. אני לא חושבת שמסי הזדעזע מזה ששמו עליו את הדבר הזה. אני באמת הייתי שמחה לדבר על... משהו שהוא קצת יותר רחב מאשר הגלימה ששמו עליו בסוף המונדיאל. יש הרבה מאוד נושאים חשובים שאפשר לדבר בהקשר של קטר והספורט מאשר הגלימה ששמו עליו. כן, דוקטור מיכל יערי, נקבע דיון נפרד עליו. דוקטור מיכל יערי, אני לא יודע מה עם מוריה עמיתתי כאן, אבל אני די מסכים עם רוב הדברים שאמרת, אני חייב להגיד לך. אין לי מה להגיד בנושא, באמת, זאת אומרת, אני לא... אז טוב שבאתי, אין לך מה להגיד בנושא. תודה רבה לדוקטור מיכל יערי. אנחנו okay, חייבים תודה. לסיים. תודה, תודה רבה, להתראות. להתראות. ביי. לא תאמין מי איתנו פה. אני מאמין גם מאמין. אני טבעי איש מאמין. אתה איש מאמין, זה כובש אותי. אוקיי. מה המצב? מה העניינים? דבש אבוקדו. ספרי לנו איזה דברים מרתקים קרו. כן, אז היו שני אירועים חשובים השבוע, חנוכה וגמר המונדיאל. נתחיל עם הפחות חשוב, שזה חנוכה. בכל זאת, תמיד יש את הדילמה הזאת של כמה סופגניות מותר לי, אני שומר על הגזרה, איסורי מצפון, אז מי שעשה את הסרטון זה בני גנץ, בוא נראה את זה. עכשיו דני, גם לפה הגעת. מה יש בשקית? דברים לחנוכה, מה זה מה? חנוכיה? לא. סביבון? לא. מה יש בשקית? מה זה מה יש בשקית? סופגניה? בני, אמרת בלי פחמימות. סליחה, אני אחרי איזה 7,000 קילומטר שאני רץ כל שנה, מותר לי, וגם תחנת אותי שנה שעברה עם הסיפור הזה. בני. יאללה, מה עכשיו? מה אתה עושה? הדיאטנית אמרה לי שאני יכול לאכול כל בוקר פריחיתי משהו, אז אני... אז מותר לי כמה סופגניות. שיהיה חג שמח. תגידי, דנה... יש לה צוות מעולה. נכון, אבל... מעולה, ודנה היא כוכבת, חברים. אז זהו, דנה היא אמיתית או שהיא... היא אמיתית, היא אמיתית. בהחלט, בהחלט. הם מפציצים כל הזמן. כן, ממש, ככה. כל התחומים. נכון. אז עוד מישהו ככה מאחל לנו חג שמח, עם כמה מסרים תוך כדי, וזה לא אחר, יש לכם ניחושים, חברים? יש לי את זה בליינאפ, אבל אני לא אגלה. אוקיי. אז ביבי נתניהו, בוא נראה. די. בוא נראה. אני בשוק. ישועתי לחנה אלה... שרח, חג חנוכה שמח. חג שמח. נס גדול היה פה בימים ההם וגם בזמן הזה. החגים מאחדים את כולנו. אנחנו נדאג להקים ממשלה שתעבוד למען כל אזרחי ישראל. וכמובן כל אזרחי ישראל היום שואלים את השאלה לפני נר ראשון. מי יפקיע גול ראשון? אני הולך לבדוק. חג שמח. חג שמח. יבקיע גול, קודם כל שישביע ממשלה, כל כך הרבה זמן. זה קצת מבאס את זה, כי הסרטונים שלו היו הרבה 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 יותר טובים לפני הבחירות. זו התשובה, לפני הבחירות. זה התחיל להיות פחות. דווקא אני אהבת את הסרטון הזה. מה אהבת? לא יודעת, אני אהבתי שהוא חזר ככה ואמר... אוקיי, כן, משהו כזה. היה פה איזה טריק חינני, אבל לא יודעת. כן, טריק חינני. זה היה הרבה יותר מושקע פה. ונעבור לאירוע האמיתי באמת, גמר המונדיאל, ככה המון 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 חברי כנסת העלו סרטונים צפייה, אבל מי שבאמת באמת השקיע בהכנה לגמר, זה היה הצפייה בבית הנשיא. בואו נראה את הדבר הזה. אבל רוני, לא הבנתי מה, בית הנשיא לא אמור לשמור על ממלכתיות, לא לנקוט עמדה, אפילו במשחק כדורגל, בכל זאת, למה לעורר איזושהי תקרית דיפלומטית עם צרפת?
תשמעו, חברים, זה מונדיאל, כאילו, בכל זאת, זה כזה... זה אירוע סולחים, סולחים, כן. ואני חייבת להגיד שיש תקציב, נראה שיש תקציב... כן, מותר להביע דעה בעד מי אתה תומך בקבוצת הכדורגל, ולא יגידו לך אם אתה שמאלן או ביביסט. קורה. איזה אושר, סוף סוף. ואני רוצה לעבור למחזה... כן, ביבי, לא ביבי. אני רוצה לעבור למחזה נדיר. אני אישית לא ראיתי את גדעון סער עוקד, או מחייך, או צוחק, או עושה, מביע מימיקת פנים כלשהי לאחרונה. לאחרונה, זאת אומרת לאחרונה. 20 שנה. ונראה שגמר המונדיאל ככה, והניצחון של ארגנטינה, הוציאו ממנו משהו חדש. בואו נראה את הקטע הזה. כן. הוא גם שר. זה היה לא כזה. היה גם וויס מרגש. טוב, צריך להגיד שהוא אוהד ארגנטינה מושבע, הוא גם כל משחק היה מצייץ בעד ארגנטינה, הוא מצייץ את... אז ברור שזה יצא מה שיצא ממנו, ולסיום... יכול להיות שבעצם הבנו מה מעניין את גדעון סער, כי נראה שבפוליטיקה הוא די איבד עניין. יכול להיות, למה לא? בפרק ב' זה תמיד טוב. אוקיי. ולסיום, חברים, אני יודעת שאני אישית קצת אובססיבית עם הדבר הזה, אבל אני לא יכולה להישאר אדישה בפני אמיר אוחנה והגיטרה. שוב אמיר אוחנה והגיטרה? שוב, אבל תסלחו, יש דואט, יש דואט. זה באמת מעולה. מה עכשיו? לא, אבל זה מחווה ליצחק קלפטר, וזה פשוט מעולה. אוקיי, בואו נראה. סלחנו. תודה רבה, רוני טורן, עם הצילים המופלאים האלה של יצחק קלפטר, זיכרונו לברכה. אנחנו סיימנו את ה... מרוחנה, יבדל לחיים ארוכים. כן. תודה. אנחנו סיימנו עם הספינרים. תודה שצפיתם בנו, אתם מוזמנים להמשיך ולצפות בנו, ובתכנים נוספים של ערוץ כנסת בכל הפלטפורמות הדיגיטליות שלנו. אנחנו ניפגש כאן שוב, מוריה, בשבוע הבא, באותו מקום, ובאותה השעה. ועד אז שיהיה לכולנו המשך חנוכה, נעים, שמח, מלא סופגניות. ומהיר. גם לבני גנץ. להתראות. חושב שיהיה.